פעולות צמיפיות אין המצאה של ביבי, נעולות גורמות לילדים לאינפורמציה. סקטניק מנצל רק 100% מהמוח, אחת המדריכות היא בכלל גורילה. מתחת לצעיף של עברי ישנו שד, אין דבר כזה בכלל מסדר חוזר. חודש ארגון ממוצע הוא רק שבוע, תיקום הכסף המדויק אינו ידוע. המלכ"ל של עזרה הוא ארמדילו, עברי הוא בכלל כפי של מאסטר ספלינדר. שבט נחליאל הם נמאס את צבי הנינג'ה, לכל המדריכים בסמיף יש סאונד של טרקטור. לסניף דווקא יש מבנה בלתי נראה, כל מי שקוראים לו צוף הוא אנטיפסטי. של ספר גוונים ומעבר להוגווארט, 90% מהתקציב הולך לך גז. מטרי הקול של גרופמן הם קונספירציה, החניכים של רותם הם קונספירציה, הצביעת קירות היא סתם קונספירציה, הקיום של סמיף גדרה הוא קונספירציה.